It's Britney, bitch. לא זה עינה, לא זה וידאו מטורף. זה לא תורניה מטורפת. זה וידאו, אידיוט. תתן לי שלום. יצאתי מהבטן ישר, הניוסקה בבושקה זלבית. תגידי דברים לאומה. תראה, תראה אותה. לא מידי אבן. זה וידאו. העיקר בוא לנו לשים חגורות. זה וידאו. שלום לכם ילדים וילדות, אני עין הסטרן. כל היום נוסעת בכיור קרות בלי כרטיסייה ביך. אני אוכלת קרקרים שנתקעים לי בגר. וכששואלים אותי מה יש לי, אז אני אומר את רום ברר. אני צוחק קצת מוזר, גורסת לי צרצר, בורחת מאחבר, ברבורים זה קרנבל. וכששואלים אותי מי אני בכלל, אז אני אומר תראה נעשה רנזת.